תודה שקיבלתם אותנו ככה כחבר'ה משלכם. מקווה שתרמנו, מקווה שקצת הקלנו עליכם, ושלא נשרפנו אחריכם יותר מדי שם בסדרות של זוזה. וזהו, מקווה שעזרנו. לך אחורה. אבל מקווה שעצר. לא, תקבל קצת. בוא להם קצת. ואת כל השאר מה שיש לי להגיד זה בבית האחרון. רגע, דקה, תביא את המצלמה. שנייה. תחמם את המוח. התחממתי. זה אני התחממתי. אמרו לי פה כפקידם, לא משהו חשבתי, אפילו האוטובוס שלך צרוף, יושב במול הש"ג על בטונדות, נשמע לא נראה כזה טירוף, אבל ברעל הגעתי תדריך סיור בוקר, בחמל, כבר יומיים לא כדאי לאכול. אמר משהו על ערבים הקצין, אבל הכי חשוב הדגיש שמדינת ישראל נלחמת בקולסטרול. בגב, טירוף פה בקציבל, כל לילה מסביב זיקוקים של 1,000 של בגב. על הגב, שם ביזומה שוכב לי, שם ננסים קבלן, הגב, שם ננסים קבלן, הגב. כשבבית משפט נכנס וגילה בעצבים, גזי נראה רגוע, אז גילה מתעצבנת יותר. אפילו פאני נראה מבסוט, אז למה גילה עדיין עצבני? לא נורא, מחר הוא יום אחר, ולמרות שיש גשם ולפעמים קצת ממורמרים, כמו שבמקום לחכות דקה רענן דופקים את המעצר, כי אלה מריות שבוזים אבל גיבורים עם קבלה ושיעורה. כן, בגב טירוף כזה גימל, כל לילה מזגוג סיגוקים של 1,000 של בגב. על הגב שביש ממש ננסים קבלן, ננסים קבלן, כולם ננסים קבלן. Nancy Cavallon!